שלום, שמי משה רוקח, מנהל מרכז קראטה פולג ומאמן נבחרת ישראל. אני עוסק בקראטה למעלה מ-40 שנה, יחד עם אשתי ליאת. אנו מתאמנים ומאמנים. המקום אינו בית עבור המתאמנים שלנו. אני ליאת רוקח, תלמידה ומורה במרכז קראטה פולג. באימונים שלנו אי האלימות היא ערך של ממש, ואנחנו מלמדים את התלמידים שליטה עצמית פיזית, לכן אין כמעט פציעות באימונים, ומנטלית שמירה על רגשות יציבים. בקראטה מסורתי צריך לוותר על כוח ולעבוד נכון עם הגוף, ולכן אין משמעות לגודל ולכוח הפיזי של היריב. לכן האימונים מתאימים לבנות ולבנים, לנערות ולנערים, לגברים ולנשים. האימונים מפתחים ביטחון עצמי, גמישות, סיבולת לב ריאה ושריפת שומנים, והכי חשוב, מעניינים ומאתגרים. המרכז פועל בימים ראשון עד שישי, אימוני בוקר וערב, החל מגיל 4 ועד גיל 70 פלוס. מעבר לאימונים הרגילים, מתקיימים במרכז אימוני נבחרת, בהדרכת משה רוקח, מאמן נבחרת ישראל בקראטה מסורתי, סמינרים, פעמיים בשנה, ימי גיבוש, ימי כיף לילדים, אימונים מיוחדים, ותחרויות ברמה לאומית וברמה בינלאומית. הקראטה מעניק לי ביטחון עצמי, אני יכולה להסתובב ברחובות ללא חשש, זה גורם לי להישאר בכושר, מעניק לי גמישות, הבנה, ריכוז. אני מבלה עם חברים, מכירה אנשים חדשים, ואני מאוד נהנית. אז אם אתם תושבי אזור השרון, בכל גיל, מחפשים פעילות מעניינת, אתגרית, וגם תוך כדי לשרוף שומנים ולהזיץ את הגוף, אנחנו מחכים לכם במרכז קראטה פולג.